היינו מגורשים מבית הכנסת תקופה לא קצרה, בעוונות הרבים. מי שחשב אי פעם שהכל מקרה, הרמב״ם מכנה אותו אכזרי. מי שמבין שהקדוש ברוך הוא לא עושה דברים סתם, אז הוא מנסה לקחת ללב, להפיק לקחים. איך אני מפיק לקחים? לנהוג במורא מקדש. מוריי ורבותיי, מורא מקדש זה אומר, לו היה אבא שלי כאן יושב, הייתי מעיז לפטפט באמצע התפילה? היה אבא שלי יושב כאן, הייתי מעיז לקחת כוס קפה ככה על הכיף, לשבת, לשתות לידו? סך הכל זה אבא שלי. אבל היה לי יראת כבוד מפניו. מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, משרה שכינתו בינינו. לבוא לבית הכנסת, כוס קפה ביד, מה קרה? זה בית קפה? ככה נכנסים? תשתה קפה בבית. איחרת? תישאר בחוץ, תגמור את הקפה ותיכנס. בית אלוקים, מקום השראת השכינה, מורא מקדש, אכילה, שתייה, טיול, שינה, כל אלה אסורים בבית הכנסת. כל שכן לדבר דברים בטלים, אבל בוער לו, הוא חייב לספר, הוא לא יכול להתאפק. יא חביבי, לא יכול להתאפק? תצא החוצה. חוכמות בחוץ תרונה. בתוך בית הכנסת מורא מקדש, אף אחד לא מוציא הגה מהפה. לא רק בזמן התפילה, ולא רק בדברים בטלים, גם בדברי תורה. מוריי ורבותיי, לא הרבה יודעים. בספר תורה, בין גברה לגברה, מה עושה החזן? מי שברך. האם מותר לדבר אז בדברי תורה? בפרשת שבוע, הרגע קראתי. אסור. מותר לעיין בדברי תורה. אסור להשמיע את קולו כלל ועיקר. אפילו בלחש בין אחד לשני אסור, אפילו בדברי תורה. והיצר הרע, ברוך השם, יש לו שיטות, עובד עלינו, וכל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. תראו את התלמידי החכמים בחורי הישיבות, דווקא הם, בזמן החזרה, נהיה לו חשק, הולך לספרייה, מוציא ספר, מעיין. אין לו זמן אחר. זה היצר הרע. למה הוא לומד תורה? חזרה לו. זמן תפילה, תפילה, זמן לימוד תורה, לימוד תורה, כל דבר במקומו. לא לזלזל, לא בחזרה, לא בקריאת התורה. אני מבין, בין גברה לגברה משעמם לו. מה אכפת לו כמה הוא תרם או מי מת, מה זה מעניין אותו? אז הוא רוצה לעיין, תעיין. או תיקח ספר משנה ברורה, איזה הלכה, או תיקח חומש, תקרא רש"י. כל אחד יודע איך להעסיק את עצמו. אבל בשום דרך שהיא לא מדברים, אפילו לא בדברי תורה. קל וחומר לא בדברים בטלים. החייתן אל ליבו, חזקו ונתחזקה בעד עמנו וערי אלוהינו, ויאמר הקדוש ברוך הוא למלאך המשחית הרף, ויאמר לצרותינו די במהרה, אמן ואמן.